כן, ושלום לכולם, כאן עומר, ופה איתי גם אור. כן, וברוכים הבאים לפרק השלישי של Survival. כן, אני אשמע עכשיו קצת עצבני האמת, כי אנחנו כבר ניסינו לצלם את הסרטון הזה, זה 20 דקות, צילמנו את זה, ובסוף גילינו שזה עצר באמצע. אז זה מציק. טוב, בקיצור, אור, איפה אתה? אוסף חזרים. למה חזרים? כי זה הדבר, כי זה האוכל הכי טוב שיש במיינקראפט. למה אתה אוסף? ולא נכון, יש גם סטייקים. לא, זה האוכל שממלא הכי הרבה. למה אתה אוסף אבל? כדי שיהיה אוכל. כאילו לחווה אתה אוסף בבית? לא. אוסף אוכל. אוסף אוכל. אתה יודע הורג אותם. כן, הבנתי, בסדר. אתה יודע שעכשיו עכשיו יש כבר הרבה אוכל בפרנס. אני חיממתי, יצאתי ממסע ציד. כן, הפרק הזה יהיה יחסית קצר, אולי כמו כל הפרקים של ה-30-40 דקות. בוא נגיד, עכשיו 10 ו-20, נגמור אותו ב-10-30. לא, זה לא כל כך. טוב, אז... לה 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 לה. אני רוצה הרבה סטייקים. אני רוצה המבורגר. עם צ'יפס, חומוס וסלט. חצץ, צ'יפס חומוס סלט. חצץ זה חומוס צ'יפס סלט. בא לי, לא באמת עכשיו, בא לי שבמיינקראפט, לא. יודעים מה? אני עכשיו אעשה סדרת survival. טוב, לא עכשיו אבל אני אעשה סדרת survival. וזה לא סתם survival. זה כאילו עם מוד, זה עם המוד סימיוקראפט. זה סדרת survival כאילו בסינגל פלייר. אם אור ירצה גם להיות, אז במולטיפלייר נעשה את זה? לא. אוקיי, אז בסינגל פלייר. בסינגל פלייר יש שם המבורגרים, אז בגלל זה בדיוק נזכרתי על זה. זה מוד ממש מגניב. כן, אז איפה אתה? אני עכשיו, אוקיי. רגע, איפה אתה? אתה קרוב לבית עכשיו? אני בבית. אוקיי, אז אני הורג פודקאסט. הנה, הרגתי פה פרה אחת, ובדיוק נשבע לי החרב. ועכשיו אני בא. יש לי קצת דרופ FPS. FPS דרופ. נו, זה אותו דבר. לא. FPS דרופ, יופי. הנה עוד פעם על FPS דרופ. אתה יודע מה המגניב עם היוספים במיינקראפט? מה? כאילו פטיש ומסמרים. כן. אני מכין בייקון. אני צריך להכניס פה איזה 3 ראוביף. נו. אז מה הבעיה? שאין לי מקום, כי תפסת את שני הפרנסים. עזוב. שני הפרנסים מחממים בייקון, זה יותר חשוב. לא, זה לא. כן, זה כן. בייקון כמה מביא יש לך? פאק. לא נכון. סטייק ובייקון מביא אותו דבר, זה מביא 4. לא? כן. לא. כן? בייקון תמיד מביא יותר. לא, לא. כן, כן. לא, לא. לא, כן. לא, לא. לא, כן. לא, לא, לא. לא, לא, לא. זה לא כן. יו, איך לא חשבתי על זה? מה? תקשיב, אנחנו חייבים קאבלסטון דחוף. אוקיי. חייבים לפחות 3. לך תעשה מיינד. לא, נו, באמת. תגיד לי שיש לך מה? קאבלסטון אחד בחייאת. יש לא. לך קאבלסטון? טוב, יש מזל שעכשיו יש לי פיקאקס מעץ. תהרוג אותו. בום. סתם יש לך את האקס המפגר הזה ואתה לא עושה איתו כלום? לא, יש לו שרפנס 5. אני לא רואה פה כלום, האמת. אוקיי. אני אצליח. אני צריך אני קול. אצליח. אני צריך קול. אני אצליח. אני צריך קול. יש. עכשיו יש מקום סוף סוף לראוביף. בי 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 בי. עומר, נראה לי עומד להתבסס לנו הרבה מאוד עץ שאספתי. אתה יודע למה? למה? בגלל זה.
אוקיי, תקשיב, אנחנו צריכים כבר להגדיל את האספקת קול שלנו. יש לנו אג ויש לנו תרנגולת גדולה. אז תעלה אותם. תקשיב, אנחנו חייבים להגדיל את האספקה של הזה שלנו, של הקול שלנו. זה מתחיל להיגמר. אוקיי, אם אתם רוצים, כאילו... מה נגיד? אם אתם רוצים, כאילו, לכתוב לנו על דברים שאתם רוצים להוסיף, דברים שאתם רוצים שנשפר, דברים שאתם רוצים כאילו, שלא נעשה, דברים שנעשה, נגיד אולי להאריך את הפרקים שיהיו אפילו יותר ארוכים, לקצר אותם שיהיו יותר קצרים, כל מה שאתם רוצים, אז רק תגידו פשוט. ואנחנו באמת קוראים הכל. שום תגובה כאילו, אנחנו רואים כל תגובה, אנחנו לא מפספסים שום דבר. כן, עד שיהיה לנו בערך 1,000 סאבסקרייברים, ואז לקרוא כל תגובה, זה יהיה קצת קשה. כן, זה יהיה קצת קשה, אבל אנחנו נשתדל לקרוא את הכל. הוא ישתדל, אני לא. אבל עד 1,000 סאבים זה ייקח לנו הרבה זמן. כן, והוא לא, כי הוא עצלן. אני עצלן מדי. אם אתם חושבים שעצלן, תעשו סאב. פשוט. סתם צוחקים. הולך להיות לנו כל כך הרבה סאבים. כן. זה כמו אם... כמה זה 1 ועוד 1? כמה זה 1? אם מישהו יודע, כל מישהו יודע שיעשה סאב. כן. אפילו תכתבו לנו, אם אתם יודעים כמה זה 1 ועוד 1, אנחנו ממש רוצים לדעת, אנחנו לא יודעים מה זה. נכון, אנחנו דפוקים. במיוחד עומר. בטח. איזה הקבצה אתה? או שאין לך הקבצות? אלה הקבצות בבית ספר. אני הקבצה ב'. נוב. מה נוב? יש גם את ההקבצה ג' שלא יודעים כמה זה 7 ועוד 3. כמה זה? 10. לא יודעת, צריך כמה זמן לקח לחשוב. סלאפ. אני לא רואה מה אני כותב בגלל ה-FPS שלמטה. סלאפ. נו, ישן כבר. שאני צריך למצוא את הדרך למעלה. הנה, אתה רואה את השם שלי? יופי, בוא אחריו. בוא. bad dog. hot dog. כלב חם. למה זה הטוב? יש לי עכשיו לב וחצי. אולי לך. אני יודע, אז שרפלס וי. בי. צריך אוכל. אני לקחתי ל10 קוק פורצ'ופ. יאללה, בוא נישן. יאללה, נו. די, באמת. בוא נישן. נשפר את הבית. יודע מה? אתה בא עכשיו נשפר את הבית? נרחיב אותו? עומר. מה? מתנה. מה הבאת לי? פאמקינג. ייי! אוקיי, יאללה. רגע. אני חייב לעשות משהו. And I put in my head. I'm sexy and I know that. איזה מגניב זה, תקשיב, אני סוכן פרה שלובש פמפקין. מה לעזאזל קרה עם המדינה הזאת? אני לא יודע. אבל אם אתה נכנס לתוך הראש שלו, אתה רואה פרה. הם? Do you have a mission for me? הם? בג'יימס בונד. הם. לא, אתה אמרת הם. אמרתי הם. לא, אתה אמרת הם. הם והם זה אותו דבר. הם והם זה לא אותו דבר. הם והם זה אותו דבר. הם זה הם. הם זה חם. מה? אוקיי, בגלל שהאנשים באנגלית לא יודעים הרי לבטאות חטא. אז אומרים טוב, סבבה לך. הם זה חם. סבבה, חם. אוקיי, בואו לא נדבר על הם. אוקיי, יש לנו בערך עוד איזה כמה דקות. אפילו איזה דקה ככה. אבל לא נורא. נעשה קצת יותר, זה לא כל כך נורא. מצאתי קול. אתה יודע מה אני מצאתי? מה? משהו במקום שלו לא תמצא אותי. אתה מעליי בדיוק, אני רואה אותך. אוקיי. אם יש שם המשך לקול, אז תביא לי.
יש לי, השגתי רק 5 קול, איזה מאפן זה. לא, תקשיב, אני לא מאמין שאני רוצה להשיג קול. בדרך כלל תמיד יש לי איזה 1,000,000 סטאקים של קול. אני לא שומע אותך. חכה רגע. כבל מטומטם. איפה של אתה? אוזניות. אור, אל תשימו לב לזה. אור. כן. למה שמתי טורש? רציתי לשים קאבלסטון, שמתי טורש. איפה אתה? אני מסתתר לך. פה בלו. ופאפה דינדוסטית. אני רואה אותך, אני רואה אותך. או. אני יודע איפה אתה. איפה אני? אני רואה אותך. איפה אתה רואה אותי? למה שאני אגיד לך איפה אני רואה אותך? בבידוד. אוקיי, אז נגמור את הפרק להיום? לא, רגע, עבר אבל... כבר איזה 10 דקות. וצריך לשם כבר. אני חושב שכן. אוקיי, אז כמו שאני תמיד אומר כל פרק, באמת ממש תודה על כל הסאבים שאתם עושים לנו, אנחנו ממש מעריכים את זה. תודה על כל דבר. על קומנדים, אנחנו אוהבים, אפילו גם רעות, גם קומנד רעות. כאילו, גם תגובה רעה, אנחנו בסדר עם זה. אז אנחנו יודעים מה אתם רוצים שנשנה. אז אתה רוצה להוסיף משהו? כן. מי שיהיה הייטר של הערוץ, כמו שאמרתי בפרק הראשון, אני אשנא לו את הפרצוף. אוקיי. אם מישהו ישנא את הערוץ, אני אשנא לו את הפרצוף. וזה לא טוב שאני שונא פרצופים. אוקיי, תעלמו מזה. טוב, אז... טוב, אז בואו רק נחזור, ואז נגמור את הפרק. יש עליי קול ויש מעליך איירון. גם עליי יש קול. ככה זה בואו נגד בואו. הפרו מנצח, שזה אני. לא, נו, בוא לכאן. אחורה. איפה העלייה פה? אתה מפספס טונה של איירון, על מה אתה מדבר? לא, אני רוצה לעלות, כי נגמור את הפרק. טוב, אז באמת מקווה שאהבתם, לייק, סאבסקרייב ותגובה, ואז יאללה ביי.